שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עם כל ענייני היום. לפני שעה קלה הותר לפרסום כי מדריך טיסה במילואים ופרח טייס נהרגו בהתרסקות המטוס הקל בדרום הארץ. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. קובי. אוקיי, אנחנו ננסה להגיע אליך קובי בהמשך. אנחנו נעבור עכשיו לענייני בריאות. ממשיכים עם עדכוני הקורונה, כ-950 נדבקים ביממה. איתנו על קו הטלפון רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל, מקווה שאתם איתך. כן, אנחנו שומעים אותך טוב. כאמור, אתמול קבינט הקורונה מתכנס, מגיע להחלטות בשעה 2 לפנות בוקר, והיום תלמידי כיתות ה' וו' חוזרים ללימודים. כן, כיתות ה' וו' חוזרים ללימודים בתחילת שבוע הבא, כיתות י' י' ב', וביום שלישי הבא, או באמצע שבוע הבא, אמורים לחזור בהדרגה כל כיתות בתי הספר בערים, בערים ירוקות, וחשוב לי להגיד, מעניין להגיד, שאת ההחלטה הזאת מקבל הקבינט בניגוד, אפילו בניגוד גמור לעמדת או דרישת משרד הבריאות. כן, ועוד הם החליטו על פתיחת חלק מהקניונים ומרכזי השיווק, או סוג של לערוך סוג של פיילוט. בוא תנסה כן. להסביר לנו מה זה אומר. כן, ממש פיילוט ב-15 קניונים שלפי הפרסום יוגרלו, תהיה הגרלה ביום 15 הקניונים האלה, ויהיה שם פיילוט או ניסיון לראות, ממש לראות איך זה עובד. המבקרים בקניונים יצטרכו להתחבר לאפליקציה, כדי שאפשר יהיה לדעת לא רק שהם נכנסו לקניון, באיזה חנות בקניון הם היו, וכך לשלוט יותר במידה ויהיו הידבקויות או יהיו מגעים, כן, ליד חולי קורונה. והניסוי גם יצטרך לבדוק עד כמה יש משמעת של עטיית מסכות בקניונים, עד כמה יש שמירת מרחק. הפתיחה תהיה ללא מתחמים של מזון ומחירת מזון. ואחרי שיתקיים הפיילוט הזה למשך שבוע שבועיים, אפשר יהיה או יחליטו אם להרחיב אותו לעוד קניונים או בכלל לשאר הקניונים בישראל. כן, כשבאמת כמו שאמרנו רן, אנחנו רואים היום סוג של עלייה מתונה, כן, במספר, נכון, במספר נכון. החולים. אני מעריכה שמשרד הבריאות ירצה לבדוק מה קורה קודם כל בבתי הספר לפני שהוא מתיר איזה שהן הקלות נוספות. יותר מזה, יש פה סתירות פנימיות שהן חלק מכל המאבק נכון בהתמודדות בקורונה. יש פה לא סוג של עלייה, פשוט עלייה מתמשכת עקבית בתחלואת הקורונה בישראל מאז היציאה מהסגר השני. היום אנחנו כבר על סף 1,000 נדבקים או מומתים חדשים ביום. זה נתון גבוה מאוד, שיש מדינות שנכנסות כמעט לסגר או להגבלות מאוד חמורות סביב נתון כזה, ואנחנו עכשיו ביציאה מהסגר, בעוד פתיחות, נכון? בעוד הקלות. מבחינת משרד הבריאות ונתונים שהוא פרסם מיטל לקראת היציאה מהסגר, 1,000 נדבקים ביום חייבו, על פי המתווה שמשרד הבריאות פרסם ממש לפני חודשיים, חייבו סגירת בתי ספר, לא כן. פתיחת בתי ספר. זה המצב. אם הוא חלילה יעלה, אם הנתונים האלה יעלו, אני חושב שלא תהיה ברירה אלא לסגור מחדש בתי ספר וכו'. ושימי לב, אולי זה משפט אחרון, שבהחלטה היום באמצע הלילה, באישון הלילה של הקבינט, הם הסמיכו את משרד הבריאות להמליץ על צעדים נוספים להגבלות במקביל לכל מה שאמרת קניונים ובתי ספר, כך שאנחנו במציאות מורכבת מאוד, קשה מאוד, מסובכת מאוד, ונראה לאן זה יתפתח. כשכל הזמן באמת מדברים על אולי סגר בחג החנוכה, הערכה שלך לאן זה הולך? הערכה שלי שזה הולך לקראת סגר בחנוכה, ואם לא סגר במלוא מובן המילה, אז הגבלות חדשות בחנוכה בדומה, גם אם לא בצורה זהה למה שהיה בחגים, בחגי תשרי וגם בפסח, גם אם לא יהיה ממש סגר, הגבלות חדשות ומחודשות, כי יהיה חשש גדול, כמו שיש בכל העולם, להבדיל מחנוכה, מחגי סוף השנה הנוצרי וכולי, מהתפשטות קורונה מחודשת עם התכנסויות משפחתיות. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה.
אנחנו רוצים לחזור לידיעה שאיתה פתחנו, כאמור לפני שעה קלה הותר לפרסום כי מדריך טיסה במילואים ופרח טייס נהרגו בהתרסקות המטוס הקל בדרום הארץ. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עכשיו איתנו ואתה עם הפרטים. כן, שלום ליטל, ערב כואב. באמת, כמו שאמרת, מדריך טיסה, רב סרן במילואים, מאוד מוכשר, בעל עבר צבאי מפואר, פיקד למעשה על רביעיית מטוסי F-16 בכל השירות הסדיר והקבע שלו. מלווה היום אחר הצהריים פרח טייס, בסך הכל 4 חודשים בצבא בחיל האוויר. הם יוצאים בבסיס חצירים סמוך לשעה 11 לפני הצהריים, פניהם מזרחה, במסגרת טיסה סדירה. בשל תקלה כלשהי, אנחנו לא יכולים לומר כרגע מה היא, כיוון שבאמת גם בצבא לא יודעים מה היא, כיוון שכל השרידים של המטוס הזה, מטוס הסנונית, מטוס אימונים של חיל האוויר, עלו באש, אין במטוס הזה קופסה שחורה, גם לא היה קשר עם המטוס בשניות האחרונות. ככל הנראה, הסברה היא כרגע שמדובר בכך שהטייס המנוסה מבחין בתקלה או מבחין באפשרות של בעיה, מנסה להנחית את המטוס. אפשר לראות אפילו בתמונות כיצד הוא עולה עם הגחון שלו כלפי מעלה כמה שניות ואז שוב מתרסק אל הקרקע באזור משמר הנגב. בצהל כמובן מוקמת ועדת בדיקה, ועדת חקירה, מפקד חיל האוויר נוקין ומשאה את הפעילות של חיל האוויר בשעות האחרונות, אבל בהחלט כפי שאני למד מהשנים האחרונות, ב-12 שנים האחרונות לא הייתה אף תאונת אימונים בצוק הזה של טיסת אימונים. הפעם האחרונה שזה היה במטוס צוקית לפני למעלה מ-15 שנים, במטוס הזה צנולית לא הייתה תקלה ולא מצאו שום פעילות חריגה בשנים האחרונות. אין לדעת, אבל בהחלט אירוע מאוד חריג, מאוד כואב ומאוד מקשה גם על האמון של הצוערים בחיל האוויר. לפיכך ניתן, מה שעושים בשעות האחרונות, פשוט מחנצים את כל אותם צוערים בבית הספר לטיסה, מדברים איתם, מסבירים איתם, מסבירים להם, גם פסיכולוגים, כמובן בצד השני גם נציגי צה"ל שפוקדים את בתי שתי המשפחות השכולות, גם ביתו של רב הסרן וגם של צוער פרח הטייס של חיל האוויר. כן, בהחלט טרגדיה קשה. עניין נוסף איתך קובי, ועדת החוץ והביטחון של הכנסת דנה היום בפתיחת הסיירות של צה"ל לשירות נשים. מה עלה שם מתוך הוועדה? הרבה מאוד ויכוחים, הרבה מאוד דם רע זרם שם בתוך הוועדה הזו. זה גם משתלב עם העובדה שהבוקר הזה גם החל הפיילוט הנוסף של הכשרת הלוחמות לטנקים מרכבה מסוג 4, ושני הדברים האלה משתלבים יחדיו. לא בכדי גם בחרו את התאריך הזה, את הזמן הזה, לעשות את הדיון הזה בוועדת החוץ והביטחון של הכנסת. אני אוכל לומר לך מאחורי הקלעים, קצינים בכירים בצבא, גם בהווה וגם בעבר, גם ראשי כל אגפי כוח האדם לדורותיהם, מאוד מתנגדים לדבר הזה של שילובם של נשים. אומר היום חבר הכנסת לדוגמה מתן כהנא, שהוא בעצמו טייס בחיל האוויר, לא בשני לבנות, לנשים אין את היכולת הפיזית, הפיזיולוגית, לעשות את כל הפעולות הללו. אני יכול לספר לך מן העבר, וגם צריך לספר מן העבר, אני מדבר עם קצינים, והם נותנים לי דוגמה שהם לקחו פיילוט של חיילות, שהתגייסו באותו בוקר בבית הספר של צה"ל, בתל השומר, אחת מן הקבוצות הלכה להיות תצפיתניות, ועוד 12 בנות הלכו להיות לוחמות שריון בהכשרה שלהם. תעבור 4 חודשים, באו אליהם הקצינים ובדקו אותם, אמרו להם, בואו תעבירו לו, אתם מסוגלות היום להרים פגז של 50, 60, 70 קילו? התשובה היא לא. כן. ולכן ההבנה בצבא שצריך לעשות את זה במסגרת הפיילוט, המידע שמגיע ללשכת הרמטכ"ל ולכל הלשכות האחרות, שחייבים גם לפי הוראות בג"ץ, גם לפי הנורמה שעם ישראל צריך לשתף את כולם ולשלב את כולם, זו גם הייתה הנחיה. בסופו של דבר, בצבא, ביחידות המיוחדות, שאתה מדבר הערב הזה ואני מדבר איתם, מפקדי סיירות לשעבר, מטכ"ל, מגלן, אגוז, הם אומרים, אנחנו לא רואים מציאות שבהם בנות תוכל להשתלב. יחד עם כך, וזה החלק השני,
בשבוע שעבר אני מדבר עם אחד מפקדי החטיבות בדרום, שאמור לקבל את אותם בנות לאורך גבול ישראל-מצרים, בדיוק בנושא שדיברנו עליו בשבוע שעבר, והשבוע על שילובם של נשים ביחידות הללו. אבל שם כבר יש נשים, לא קובי? שם כבר יש נשים ביחידות קרקל. נכון, אבל שם עמדות בצד האחורי, בתוך טנק, שהוא לא בקו הראשון, לא בקו המגע הראשון. Okay. נכון, ישנם כאלה, ולכן הן עוזרות, ואני בהחלט חושב שהן תורמות. אבל בין כך, להביא אותם לקרב של סיירת מטכ"ל, או סיירת מגלן, כן. או סיירת אגוז, מגלן היא לא סיירת, או דוכיפת, או דברים אחרים, אני רואה שהמרחק הוא רב, אבל גם כך הייתה הדעה בוועדת החוץ והביטחון של הכנסת. אנשים תמכו, הגברים שהם בעיקר הוועדה מאוד התנגדו, ציטטתי קודם את חבר הכנסת מתן כהנה, ישנם עוד כאלה שביקשו שלא להזכיר את שמותיהם, כיוון שהם רוצים עדיין להישאר בקשרים טובים. כן, כאמור, לא בכל מחיר. סיפור מעניין. כן, לא בכל מחיר. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי. אבל יש דוגמה מסוימת של איטל שמש. יש דוגמה מסוימת של איטל שמש. כן, שהייתה מפקדת במשמר הגבול. לא נדבר על זה עכשיו. מספחים אותך עד היום בפיקוד העורף ושם. תודה רבה, קובי. כן. אפשר במגב, אני אומרת, לא חייב בכל היחידות. תודה רבה, קובי, תודה. עכשיו לעניין הבא, תחקיר מיוחד שהוצג אתמול בערוץ 20, מעלה כי הרשות הפלסטינית משקיעה מאמצים רבים בניסיון לבסס את אחיזתה במזרח ירושלים על חשבונה של הריבונות הישראלית. שורת בעלי תפקידים רשמיים ברשות הפלסטינית הם תושבי מזרח ירושלים ובעלי תעודות זהות כחולות שלוקחים חלק במערכה הזו על הריבונות כפי שמגדירה זאת הרשות. בואו נראה קטע מתוך הכתבה. כל הלאקלים مهمة وكل الأقاليم ضرورية وكل الأقاليم لابد من أن تعمل يدا واحدة من أجل وحدة الحركة لكن إقليم القدس له وضع خاص يجب علينا كلنا أن نحميه أن ندافع عنه أن نكون يدا واحدة وأقول يدا واحدة من اجل ان نحمي القدس מאז נסגר האוריינט האוס בידי ישראל בשנת 2001 ובעיקר מאז שהועברה השגרירות האמריקאית לירושלים מנהלת הרשות הפלסטינית את המערכה על הריבונות כהגדרתה הרשות הפלסטינית מפעילה גופים רבים ומוסדות רשמיים במזרח ירושלים כאשר כל תפקידם הוא הפגנת הריבונות הפלסטינית בעיר וקביעת עובדות בשטח פקידים וקצינים בכירים ברשות הפלסטינית שממלאים תפקידים רשמיים הינם תושבי מזרח העיר בעלי תעודות זהות כחולות. בכך הם עוברים על חוק היישום האוסר על הרשות הפלסטינית להפעיל תושבים ישראליים למשימות ביטחון בעיקר. בין אלו ניתן למנות את מושל ירושלים עדנן ריט, השר הפלסטיני לענייני ירושלים פאדי אל הידמי, קצין בדרגת אלוף בשם בילאל אל נאצ'ה ואחרים. כל אלו כאמור פועלים לבסס את אחיזתה של הרשות במזרח העיר. נובייע אל קודס והשוהדה, נובייע אל ראיס מחמוד עבאס, אלדי רפדה אן יוסאומה עלה קדייתנה אלפלסטיניה ועלה מוקדסאתנה. הסייד ראיס מחמוד עבאס, אלדי וקפה פיל מג'לס אלאמן וקאל אל קודס ליסת ללבייע. כן, ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. כאמור, זה חלק ראינו קטע קטן מתוך תחקיר שלם וארוך שהכנת. בוא תסביר לנו במה מדובר. מדובר במאמץ פלסטיני שקיבל תאוצה מאז פורסמה עסקת המאה, בוודאי מאז הוא עבר השגרירות, וגם הקורונה סייעה לתהליך הזה של חדירת הרשות הפלסטינית לתוך מזרח ירושלים. מתוך ההבנה הפלסטינית, היא גם מופיעה בסקרים, שהסדר קבע, אם בכלל ייקון, הוא עדיין רחוק מאוד, ולכן נחושה הרשות הפלסטינית לקבוע עובדות בשטח ולהתבסס. כשכולנו זוכרים את התקופה של האוריינט האוס, נכון. תקופת האינטיפאדה השנייה, ישראל סוגרת להם את המפקדה נכון, הזו במזרח ירושלים. אמת. ומאז הם ממשיכים לנסות ולהתבסס. נכון, באוגוסט 2001 ישראל סוגרת האוריינט האוס, שהיה מטה אשף, ואפילו היה הסמכות האשפית החזקה ביותר ממערב לנהר, כלשונם, עוד הרבה לפני שהרשות הגיעה לכאן, אבל ישראל לא ניצלה את החלל שנוצר, לא נכנסה לתוך הוואקום, והיא משאירה את הזירה הזאת פרוצה לגורמי פתח, לאגודות, לעמותות, לרשות הפלסטינית, למודיעין שלה,
התחקיר אלא שורה נוספת של גילויים שלא כולם הבנו כאן. למשל ירדן, ירדן ערה בפירוש לתהליך הזה, ירדן מביטה על הרשות בעיניים של חשד. למרות שהתיאום בין הירדנים לבין הפלסטינים נמשך באי אלו סוגיות, הרי למרות שהירדן ב-88-89 התנתקה מהשטחים, היא עדיין לוטשת עיניים לכיוון מזרח ירושלים. Mm-hmm. היא רואה, היא ראתה למשל איך לפני מספר שנים, אנשי הביטחון המסכל של ג'בריל רג'וב, כאילו ביותם פקידי וקף, נמצאים ממש באל-אקסה, כן. בניגוד לרצונה של ירדן. כשאגב לא רק ירדן, גם ירדן, גם טורקיה, שתיהן בוחשות שם בניסיון לשלוט במזרח העיר. נכון, לצד החדירה הפלסטינית, אנחנו דיברנו בחודשים האחרונים כאן על החדירה הטורקית באמצעות מוסד תיקה, באמצעות מרכז יונוס אמרה שנמצא ברחוב ובאבל זרה במזרח העיר, וגם הם פועלים כדי להיכנס לתוך העיר, או לפחות כדי להגביר את ההשפעה. דיברנו על עמותות איסלאמיות שונות, כמו העמותות בצור אל-בחר של השייח נג'ח בקירת, דיברנו על זה, דיברנו על גורמי התחריר שמדי פעם הם מעלים את הראש במזרח ירושלים, mm-hmm. ועדיין לא עסקנו די הצורך, למשל בחדירה של ארגוני BDS וחזית עממית. רק לפני חודשיים, משטרת ירושלים סוגרת את המוסד שפק, מוסד התרבות העממית בירושלים, שהוא כל כולו למעשה מסווה לגורמי החזית העממית, רניה חורי, בעלה סוהיל חורי, כל אלו עושים בירושלים כבתוך שלהם. שפק למשל קיבלה רק בשנים האחרונות 15 מיליון דולר יורו מהאיחוד האירופי בכל שנה, וואו. כאילו למוסדות אזרחיים עממיים, אבל למעשה לפעילות שהיא לא פחות מהמסווה של חזית עממית. אז איך באמת ישראל מגיבה לדברים האלה, למה שקורה שם במזרח העיר? אני חושב שממה שאני רואה, ואני הייתי בוועדת הפנים של הכנסת תחת ניהולו של יואב קיש, כאשר הנושא הזה עלה לדיון לפני שנתיים, אני, מיטב הבנתי, ישראל בקרב בלימה. משטרת ירושלים, היום ניצב דורון ידיד, קודמו יורם הלוי, הם עושים המון, כמעט מדי שבוע, רק כדי לעצור את הסחף. אני יודע שישנם גופים שמסתכלים על האירוע הזה שקורה בירושלים. התשובה הישראלית, לפי שעה, כמו שאנחנו רואים את התוצאות, היא תשובה שהיא לא עונה על הצרכים כולם. אני לא מניחה את הדעת, כן. נכון, כדאי לציין מעבר לזה, חאן אל-אחמר, סוגיה שעולה לא פעם, האנשים האלה של אקלים הפתח במזרח ירושלים, של יחידת ירושלים בלשכת אבו מאזן, אלו למעשה אנשים שגם עמדו מאחורי ההתנגדות הפלסטינית בחאן אל-אחמר, במשבר המגנומטרים המפורסם, הם מסמנים את האירועים אלו כניצחון, שואבים הרבה מאוד עידוד. כן. ולכן היום, בתגובה לכתבה הזאת, אנחנו יכולים לספר שבקבוצות וואטסאפ אחדות של גורמי פתח, של גורמי רשות, כתבו אנשי הפתח לנשיא עבאס, לאבו מאזן, ראה עד כמה נוכחותנו חשובה כדי להגשים את הריבונות בשמחה, ומשום שכרגע בפתח דנים באפשרות של ראי ארגון בתוך שורות ירושלים, קוראים עכשיו אנשי הפתח בעקבות התחקיר הזה, אגב הם מכנים אותו תחקיר ההסתה, mm-hmm. הם קוראים לאבו מאזן, אל תשנה את הרכבנו ולא את תקציבנו במזרח ירושלים. אז בכתבה שהבאנו, אנחנו גם מן הסתם גם כן. עוזרים לפתח במזרח העיר. כן, מחרחר שם ריבים, ברוך, זה מה שאתה עושה. זה מה שאני עושה. תודה רבה לך, ברוך ידיד, תודה. אנחנו רוצים לחזור עכשיו לפגישה החשאית של ראש הממשלה נתניהו עם יורש העצר הסעודי, ואומרים שלום וערב טוב למנדי ספדי, ראש מרכז ספדי לדיפלומטיה בינלאומית. שלום. ערב טוב. עד כמה אנחנו קרובים לנורמליזציה עם סעודיה? אנחנו קרובים, אבל יש תהליכים בדרך שהם צריכים להתקיים, כי סעודיה היום היא נחשבת המנהיגה של העולם הסוני במזרח התיכון, והמדינה החזקה ביותר מבחינת הסונים במזרח התיכון. כשאין ספק שבחריין לא הייתה חותמת איתנו על הסכם נורמליזציה ללא אישור מסעודיה. ללא אישור, בוודאי. ומצד שני גם סעודיה היא מי שהוציאה את הצעת הפשרה, הצעת השלום הערבית. כן, למרות שנזכיר ב-2004 סעודיה מציעה הצעה, היא אומרת אנחנו לא נגיע לאיזושהי נורמליזציה עם ישראל, אם ישראל לא תסוג לגבולות 67, וכמה עברנו מאז 2004? אנחנו עברנו הרבה, והסעודים היום לא מתעקשים על הדבר הזה ולא מדברים, לא מזכירים את הדבר הזה בכלל. הסעודים היום רואים את ההתקרבות הפלסטינית דווקא לאויב האיראני שלהם, וזה יוצר חיכוכים ו...
כעס על הפלסטינים, וראינו שאבו מאזן החזיר את השגריר מהאמירות והוציא הצהרות מגנות והצהרות חריפות ביותר נגד האמירות ונגד בחריין, והאשים אותם בבגידה. וזמן קצר אחרי זה הוא מצא את הנזק שיכול לגרם לו מבחינה כספית. הרי מה שמעניין אותם זה לא האידיאולוגיה, זה הכסף ברשות הפלסטינית. כשגם לישראל יש לא מעט אינטרסים, בין אם כלכליים, צבאיים, שם מסעודיה, אנחנו יודעים שהפגישה הזו מתנהלת גם על הרקעים הצבאיים. אבל לישראל יש אינטרסים של שיתוף פעולה כלכליים. לרשות הפלסטינית יש אינטרסים של צבירת אוצר כלכלי למנהיגים שלהם ולא לעם. הפלסטינים לא הולכים להשקיע ולא מבקשים מהמדינות המפרץ לבוא להשקיע אצלהם כמו שאנחנו עושים, אלא הם מבקשים לקבל סכומים גדולים כדי... על זה זה עומד כרגע להערכתך? כלומר, הם מחכים לראות מה הם יכולים לקבל מארצות הברית לפני שהם יסוסו להכריז על נורמליזציה עם ישראל? אני חושב שהגלגל שהתחיל להסתובב עם הסעודים הוא גלגל שאי אפשר לעצור אותו, ולא העטבות האמריקאיות הם אלה שיקדמו או יעקבו את המהלך הזה. אני חושב שהפגישה של ראש הממשלה עם יורש העצר הסעודי היא באה דווקא בזמן הזה, בין היציאה של טראמפ מהבית הלבן וכניסה של ביידן מהבית הלבן, כדי לאותת דווקא לביידן שאנחנו יש לנו כיוון למדיניות במזרח התיכון. לאותת לביידן ואולי גם באיזשהו מקום לאותת לאיראן, אולי יכול להיות שהוא מתכנן איזשהו מתח פרידה רגע לפני שהוא עוזב את כס הנשיאות. נכון, יש כאן, אני אמרתי אתמול שיש כאן איתות משולש. איתות הראשון הוא לאיראן, שאנחנו מאחדים את הכוחות של המעצמות הגדולות במזרח התיכון, וכל חריגה או כל הפרה של איראן תענה בהתאם. השנייה היא לביידן, שהוא בא להיכנס, ויש את המספרים שביידן הולך לתת להילרי קלינטון להיות השגרירה באום, ונותן לאובמה להיות השליח הבלתי רשמי למזרח התיכון, שבעצם הוא יחזיר את ההסכם האיראני. באים לאותת שאנחנו פה אלה שמחליטים מה תהיה המדיניות במזרח התיכון, ולא ניתן לאובמה להחליט בשבילנו מהי המדיניות. כן, הולכת להיות תקופה מעניינת עכשיו במשולש הזה. מנדי ספדי, תודה רבה לך. תודה. כאמור, נחזור לענייני הקורונה. תלמידי כיתות ה' וו' חזרו היום ללימודים. מי שעוד לא חזר ללימודים הם תלמידי הכיתות הבוגרות יותר, ומצטרף אלינו עכשיו עידו אשכנזי, תלמיד כיתה ז'. שלום, ערב טוב, עידו. שלום, ערב טוב. אז אתה עוד לא חזרת לבית הספר, כמה חודשים כבר אתה ככה מתנהל דרך הזום? מראש השנה באמת התחלנו, כבר נכנסנו לסגר, כן. כן, והיום התבשרת שאחותך הקטנה... ככל הנראה תחזור ללימודים מחר, אתה עדיין בבית, אתה מצליח להתנהל בשלט רחוק מול המורים, מול המורות? כן, אני מצליח להסתדר, אפילו אפשר להגיד טוב, ואני חושב שהשדבלוק הזה נורא כמו שמציגים אותו. כן, זה לא קשה להיות ככה בלי החברים, בלי לראות אנשים, להיות כמעט כל היום בבית? אני מדבר עם חברים, אמנם אני בבית, אבל לעומת אחיות שלי שהן יותר קטנות, וגם הבינו את זה במשרד הבריאות, במשרד החינוך, ולכן החזירו אותם, לנו, להגיד שלי לפחות, כבר יותר קל, וגם אנחנו יכולים לתקשר אחד עם השני, זה לא שאנחנו מנותקים 100%. עדיין אנחנו מדברים בטלפון, עדיין אנחנו בוואטסאפ, וזה לא עד כדי כך, דעתי לפחות, זה לא עד כדי כך נורא. כן, מדברים כל הזמן על הפגיעה בעצם ביכולות הלמידה שלכם, ביכולות שלכם להתרכז. עד כמה אתה חושב שזה השפיע עליך, התקופה הזו שלך בבית, בלמידה הזו מרחוק?
אני חושב שכן, קצת היה יותר קשה, אבל בכל זאת, עוד פעם, זה לא עד כדי כך נורא. זה לא עד כדי כך נורא כמו שמנסים להציג את זה. אתה מתגעגע? אתה מתגעגע ללימודים? אני מתגעגע, אולי אפשר להגיד, אני מתגעגע לפגישה של החברים באמת, אולי לזה אני יותר מתגעגע. אבל כן, אנחנו, זה עוד פעם, אנחנו לומדים דרך הזום, אנחנו לומדים למידה שהיא אומנם לא באותה רמה, אבל עדיין זאת למידה. זה לא שעכשיו אין כלום. כשמחר אחותך הקטנה חוזרת ללימודים, יש כבר התרגשות בבית? היא כבר התחילה לארוז את האלקוט? כן, היא מאוד מתרגשת, וגם אני קצת מתרגשת בשבילה. ואחותי היותר קטנה, שהיא בכיתה א' חזרה, ואני חושב שזה נראה כמו, אפשר להגיד, חזרה לשגרה באופק. יש באופק חזרה לשגרה. כן, אז נאחל באמת גם לך לחזור בקרוב לשגרה. עידו אשכנזי, אתה מתוק אמיתי, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה רבה לך. כן, לא תאמינו, אבל הילד הזה רק בכיתה ז' כבר מתחזק חשבון טוויטר. ילדים של היום. אנחנו עוברים לעניין הבא, במעבר חד, השבוע מציינים את שבוע המאבק באלימות נגד נשים, ואנחנו רוצים לדבר על היבט אחר של האלימות, על האלימות הכלכלית, ומצטרפת אלינו מיכאלה קלרמן, מנהלת אזור עוטף ירושלים בעמותת פעמונים. שלום וערב טוב. ערב טוב, שלום. כן, אז לא מדברים מספיק על העניין הזה, על העניין הזה של האלימות הכלכלית, ואתם עוסקים בענייני כלכלה שם בעמותה שלכם, אז בואי תספרי לצופים שלנו במה מדובר. אוקיי, אז קודם כל אני קצת אגיד על עמותת פעמונים. אנחנו בעצם ארגון חברתי, שההתמחות שלנו וכל מה שאנחנו מתעסקים זה בכל מה שקשור לכלכלת המשפחה. בעצם אנחנו מסייעים לכל מי שפונה אלינו, וזה מגוון מאוד מאוד רחב, לאנשים להגיע לחוסן כלכלי. זה יכול להיות זוגות בתחילת הדרך, זה יכול להיות אנשים פרטיים וכולי, וגם לקבוצות, יש לנו קורסים לכלכלת המשפחה וכולי. כשאנחנו מדברים על אלימות כלכלית, אנחנו בעצם יכולים לדבר על מנעד מאוד מאוד רחב. כשמדברים על אלימות כלכלית זה כשאחד מבני הזוג בעצם ממדר את בן הזוג השני, ולא מאפשר לו גישה ושימוש טבעי ורגיל במה שנקרא במשאב הכלכלי. כן. שזה הרבה פעמים יכול להתבטא גם בלא לשלוח אותה לעבודה, או לבקש ממנה להישאר בבית, להיות תלויה בו, להחתים אותה על צ'קים, דברים כאלה ואחרים. אז יש לנו כל מיני סיפורי קצה מאוד ככה, כמו למשל, אין לה כרטיס אשראי, היא לא יודעת איך נראה חשבון בנק, אנחנו אומרים היא, חשוב להגיד, שזה מאוד מאוד רחב, אנחנו מכירים את זה ממגוון מגזרים, פעמונים, זה ארגון שעובד עם כל מיני מגזרים, במגזר החרדי, במגזר של רווקים וכו' וכו'. אנחנו רואים את התנועתיות הזו, שמדי פעם בזוגיות משותפת, אחד מבני הזוג ממדר את בן הזוג השני, ואנחנו קוראים לזה באמת סוג של אלימות כלכלית. המטרה שלנו בפעמונים, וזה אני אומרת למגזר הרחב, זה בעצם לייצר אחריות כלכלית. אחריות כלכלית זה שאני יודע כמה כסף אני מכניס, אני יודע מה אני עושה עם הכסף שלי, איך נראה חשבון בנק שלי, אני מנהל את ההחלטות שלי. בפעמונים אנחנו עובדים המון על היכולת שלי להתבונן, מה אני מוציא, מה אני מכניס, איך זה נראה. אגב, בעידן הקורונה... כשאתם עובדים עם משפחות, יש לכם דרך לזהות את זה, לנטר את זה? אז קודם כל, כשאנחנו עובדים עם משפחות, נתחיל משלב הפנייה. כשפונים אלינו בעצם, משפחה אומרת, או זה יכול להיות אגב לא רק משפחה, פונים אלינו אנשים רווקים, אנשים שיוצאים לקראת פנסיה, מגזר שלישי וכו'. כשפונים אלינו, בעצם מישהו מזהה שמשהו בהתנהלות הכלכלית שלו, כדאי לבדוק אותו. זה יכול להיות מישהו שפתאום מתחיל להרגיש שמתחילה חריגה בחשבון בנק, זה יכול להיות זוג שיש לו כבר הגיע לחצי מיליון חובות, אבל משהו בהתנהלות כלכלית מתחיל להפריע לי, אני מרגיש שאין לי שליטה על הכסף. זה המקום להזמין את האנשים האלה לפנות אלינו לפעמונים. כל הפעילות שלנו התנדבותית, אנחנו מגיעים עם ליווי פרטי עד הבית, אנחנו מגיעים לקבוצות, למי שרוצה קורס כלכלת המשפחה, יש לנו ליווי בזום, יש לנו ליוויים מותאמים, במיוחד בעידן הקורונה, שיש לנו שינויים מאוד מאוד גדולים במערך ההכנסות של הרבה משפחות, נכון. זה הזמן לבדוק את זה. אנחנו מזהים מיד, כבר בשלב הפנייה, אם אנחנו חוזרים לבני הזוג, ואז הרבה פעמים אנחנו מגלים שהבן זוג אומר, זה בסדר שרק אני אעשה את התהליך, לא צריך את אשתי. זה כבר מתחיל להשמיע את הקולות האלה, מה זה לא צריך את אשתך, היא לא חלק מהחשבון, איך זה עובד. כשאנחנו מזהים את זה, יש לנו דרך לטפל בזה, ומה זה לטפל? אנחנו מציעים את מגוון
הכלים שלנו ומאפשרים. חשוב מאוד גם לשים לב, גם לשים לב לנורות העזרה. יישר כוח על הפעילות החשובה הזו, מיכאלה קלרמן, תודה רבה לך. תודה לכם. זוכה פרס נובל לשלום, הלורד דייוויד טרימבלר הגיש היום את מועמדותו של ראש הממשלה בנימין נתניהו לקבלת פרס נובל לשלום יחד עם השייח מוחמד בן זייד, יורש העצר של אבו דאבי. הלורד טרימבל מאירלנד זכה בפרס נובל לשלום בשנת 1998 בשל מאמציו למצוא פתרון של שלום לסכסוך בצפון אירלנד. הפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם המיזם הדיגיטלי שמנסה לקרב בין יהודי העולם בתקופת הקורונה, וגם עם העצמאים שמצליחים לנהל עסק מזון בתקופה הלא פשוטה הזו. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, האם הקורונה תורמת להתיישבות מחוץ לערי המרכז? צעירים רבים עוזבים את הערים במרכז במטרה להתיישב בקיבוצים וביישובים. מצטרפים אלינו שניים בעניין הזה, אביעד אראל ואירון נידם, שניכם מארגון קדמה. שלום, ערב טוב. שלום, שלום. מה זה ארגון קדמה? אולי נתחיל בזה. אז ארגון קדמה זה בעצם ארגון שבא לעזור להתיישבות ביישובי הספר. אנחנו פועלים כבר 7 שנים, גם עם חבר'ה בשנות שירות, גם סטודנטים וגם משפחות צעירות שבאות לגור בעצם בספר. ואתם מזהים את הנהירה הזו החוצה מערי המרכז? תראי, השנה שפתחנו את הפרסום באמת לבוא לגור בכפרי סטודנטים, הטלפון לא הפסיק לצלצל. עלינו בערך ב-30% בביקוש, ובאמת בכל המשבר הזה אפשר גם לראות אופטימיות שבעצם ההתיישבות מתחזקת גם. כן, אירון? כן, בטח, כל ה... המשבר הזה גרם בעצם לכדאיות של הערים להיות פחות רלוונטית. כאילו, העיר פחות מזמינה. כי אין בתי קפה, כי אין מסעדות, אין מקומות עבודה, אין תרבות, אין מרחב שהוא יותר חברתי, הכל סגור. ובאמת המרחב הכפרי, הפתוח, גם הקהילה לגור עם סטודנטים, וברור שגם ההתנדבויות שאנחנו עושים במסגרת המלגות וה... החיים משותפים והאידיאל של באמת ליישב את הארץ. אתם מרגישים שיש באמת חסך במרקם החברתי? כי בעצם שאין לאנשים לאן לצאת וצריך לשמור על ריחוק והמסעדות סגורות ואין בתי קפה, פוגשים פחות חברים, ואז בעצם ביישובים יש מענה לצורך הזה? אז דווקא ביישובים אני מרגיש דווקא התקרבות. אמנם יש לנו ריחוק פיזי חברתי, אבל אנחנו נהיים יותר מלוכדים כקהילה, כי צריך פתאום את ה... את הבחור שנעזור לו בקניות כי הוא בבידוד וצריך להביא תרופות מירושלים. אז בעצם אנחנו הופכים להיות הרבה יותר מלוכדים, אבל פיזית מרוחקים. וגם מבחינה כלכלית אני מניחה לאנשים יותר קל, כי שכר דירה יותר נמוך, אפשר למצוא כל מיני יחידות דיור, נכון? נכון. בהחלט לצעירים יש עתיד מאוד יפה ומאוד טוב בספר. כמה אפשר לחסוך בשכר דירה אם עוברים החוצה? מה הפערים? 1,000 שקלים, 2,000 שקלים? בכמה זה יותר זול? אם נשווה לירושלים, בסביבות 2,000 שקלים. ואם בכל זאת הייתם צריכים למכור את זה לאנשים שגרים בעיר ונאחזים, למה יותר כיף לגור איפה שאתם גרים? גם התחושה של שאנחנו באמת עדיין חיים עם הרבה פחות סגירות, כאילו בסוף אנחנו כן במרחק פיזי, אבל אנחנו במרחב הפתוח, אנחנו לא סגורים בבניין, ויש חיים של קהילה כאילו שמתנהלים, ממשיכים להתנהל. וגם אין מה לעשות, שאתה חי בעיר, אתה מוציא הרבה יותר. נכון. החיים בכפר מורידים את זה. פשוט אין שום דבר פתוח, אין לך AMP מחוץ הבית, אז אתה חייב לבשל, להכין הכל במו ידיך, או לקטוף מהגינה אולי, במקרה שלכם. כן? כן. אתם מגדלים דברים? מגדלים את התה ודברים יותר בסיסיים. אנחנו גרים במדבר בסופו של דבר. כן. אבל כן, באמת העולם הולך לאיזשהו סוג של ניכור וכל הטכנולוגיה וכל הדברים האלה. ודווקא אצלנו העממיות חוגגת ויותר הדברים היותר כפריים, כיפים, קהילתיים. מה השתנה בכם באמת בתקופה הזו של הקורונה? מה שיניתם באורח החיים? מעניין. תראי, אני הייתי עצמאי והפכתי לשכיר בקורונה. אירון? בעיקר לומד בזום. זהו. במקום ללמוד עם אנשים, אבל... כן. יפה, יפה, טוב. שווה לבדוק. אירון ואביעד מארגון קדמה, תודה רבה לשניכם. תודה רבה לך, ערב טוב.
למעלה מ-50 אלף פצועי צהל חיים כיום במדינת ישראל. רבים מהם לא מרגישים שהם מקבלים את הטיפול הראוי. קמפיין חדש של ארגון נכי צהל בא להעלות למודעות כי לא משאירים פצועים מאחור. בואו נראה. שבמהלך הקנייה ביקשנו לאסוף את הגופות של החברים שנהרגו. ולמרות שהייתי פצוע, יצאתי עם עוד חבר, יעקב גור, שגם היה פצוע, יצאנו לאסוף את הגופות, והם הבטיחו לנו שבאותו יום הם מחזירים אותם לארץ. והגופות, אחרי שאספנו אותם, נשארו שם 7 שנים. וזה רדף אותי אז, רודף אותי היום. ואני חושב שבאיזשהו מקום זה האירוע המכונן שמוביל אותי לא להפקיר יותר פצועים. כן, אז זה היה הסיפור האישי של אורי ארנפלד, פדוי שבי ממלחמת יום הכיפורים, הוא מצטרף אלינו עכשיו, שלום, ערב טוב. ערב טוב. אני רואה שנאנחת ככה, היה לך כבד לראות את הקטע. לא ציפיתי שזה יופיע פה. כן. זה לא פשוט לשמוע שוב ושוב את הסיפור. וכשיצא עכשיו הקמפיין הכל כך חשוב הזה... אנחנו יצאנו בקמפיין הזה כי יש לנו איזושהי הרגשה שגם החברה, ולדעתי בהכוונה מסוימת של הממסד, אנחנו נדחקנו לאיזושהי קרן זווית. זה מתחיל בממסד, שהטיפולים שלנו לא המיטביים ביותר שיכולים להיות, ובחברה. פעם היה מאוד מכובד להגיד שאני נכה צהל, והיום זה הפך די לבושה. כן, ככה אתה מרגיש? לא. למה? כי אין איזה שום ערך מוסף בחברה. אז נפצע את הנו, אז מה? יש עוד אחרים כמוך, ויש פעולות טבעה, ויש תאונות דרכים, ויש זה, ויש זה, וזה לא כל כך מעניין. ועל החנייה שלי כל כמה דקות חונה רכב אחר שאומר לי שרק לשנייה הוא חנה, וכשאני מחפש חניית נכים אז חונה איזה בן של מישהו או מישהו שלא לא זכאי לחנות. אין שום ערך בלהיות נכה צהל היום, כשפעם זה היה מאוד מכובד. ואתה מרגיש שבקמפיין הזה אתם בעצם רוצים לספר את הסיפור שלכם? אנחנו רוצים להחזיר את הכבוד שלנו באיזשהו מקום. אנחנו יצאנו 8 נכים לקמפיין על מנת לעשות את המהלך הזה. אנחנו מייצגים 55,000 נכים. אנחנו כולנו נכים משדה קרב ולא משום דבר אחר. ואנחנו חושבים שהגיע זמן שגם החברה וגם הממסד ייתנו את הכבוד המגיע. כן. אנחנו לא רוצים כסף, אנחנו לא רוצים שום דבר מעבר לטיפול מיטבי ומכיל, וטיפה כבוד מהחברה. כן. להיותנו אנשים שהסכימו לתרום את כל מה שהם יכלו במהלך הקרב. כשמה שעצוב זה... לצערנו, חזרנו פגועים. כשמה שעצוב זה, ודיברנו על זה קצת לפני השידור, על העובדה שגם דוד של אימא שלי היה כמוך מפדועי מלחמת יום הכיפורים, מהשבועים שנפלו בשבי הסורי, והעובדה שעברתם כל כך הרבה עם החזרה שלכם לארץ, את אותה השפלה, את ההרגשות המאוד קשות שלכם היו שם בכלא הסורי, והדבר הזה ליווה אתכם שנים, ועכשיו שוב בעצם צפים כל אותם רצונות להחזיר את הכבוד. תראי, זה מתחיל בכל התהליך הזה שאני בתור נכה צהל, צריך לתבוע את המדינה, שזה אבסורד. התגייסתי לחיל קרבי, התנדבתי. יצאתי למלחמה, וכשאני חוזר פצוע, אני צריך לתבוע את המדינה לקבל זכויות. על מנת לקבל טיפול רפואי, אני צריך לתבוע את המדינה. כן. ולעבור את התהליך הזה. שיא האבסורד. נכון. מעבר לזה, יש הבדל מאוד גדול, וזה חלק מהקמפיין שלנו, בין פצוע פיזי ופצוע שנפצע בפוסט-טראומה. פצוע פיזי, מגיעה אליו קצינת נפגעים, למיטה, בבית חולים, ממלאת לו תפסים, מחתימה אותו, והופ, הוא נמצא על מסלול, טיסה, הוא מקבל את הכל. נכון. פצוע שנפצע בפוסט-טראומה, באחוז מאוד גבוה מהלוחמים נפגעו בפוסט-טראומה בין היתר, התביעה שלו בפוסט-טראומה עלולה לקחת 4, 5, 6, 7 שנים לפחות, עד שהוא מוכר.
אני היום התראיינתי בכנסת ואמרתי, אני מודה לאלוהים שנפצעתי גם פיזית וגם פוסט-טראומה. כי אם הייתי נפצע בפוסט-טראומה, היה לוקח לי שנים על מנת לקבל את מה שאני זקוק לו. ורק זה, רק ההתמודדות עם האלבון הזה שמקבלים חזרה מהמדינה, רק היא קשה. ההתמודדות הזאת היא גורמת לאנשים להתרחק מהבקשה הזאת, מהתביעה הזאת, לא לתבוע את המדינה, לא לקבל טיפול, להרוס את כל המעגלים אחר כך שהם נכנסים אליהם, בין אם זה עבודה, בין אם זה משפחה, להנחיל ולהוריש לילדים את הפוסט-טראומה, כי זו פציעה שהיא עוברת לדור שני. איך אתה מרגיש היום עם העובדה שחזר השיח הציבורי סביב הסדרה שעת נעילה, חזר השיח, תראי, יש לזה הרבה פנים. פן אחד, עצם העובדה שאני עדיין עושה מילואים ואני מרצה, ואני מרצה גם בבתי ספר, אבל בעיקר בצבא, ואני נתקל בבורות מדהימה. אנשים חושבים שאני שייך לתקופה של בר כוכבה לפעמים. איזה דינוזאור שבא להרצות לנו על לפני 47 שנה. מצד אחד, חשוב מאוד להנחיל לדורות הבאים, גם אם זה לא סדרה דוקומנטרית, להנחיל לדורות הבאים שהיו דברים כאלה. כן, היו דברים כאלה והיו קרובות חשובים. בהחלט, בהחלט. זה מגש הכסף של המדינה. הילדים, בני הנוער צריכים לדעת את זה. צריכים לדעת את זה שגם היום בקרב החברה שלנו מסתובבים לא מעט גיבורים שהיו מוכנים להקריב את נפשם, למרות שהיום זה הולך ופוחד קצת, הפעם האחרונה זה היה צוק איתן, אבל מסתובבים גיבורים שהיו מוכנים להקריב את נפשם, בין היתר כמו יצחק הדוד שלך, שיצא מבונקר והסגיר את עצמו לסורים, ובכך הוא הציל חיים של כל הלוחמים שהיו בתוך הבונקר, שבמקרה... במקרה, זו הייתה המחלקה שלי. מדהים. אז... אורי ארנפלד, אני רוצה להודות לך שהגעת לכאן. ישר כוח גם על הקמפיין החשוב הזה, ותודה רבה גם על השירות שלך למען המדינה. תודה רבה לך, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים. חזרנו, מיזם חדש של משרד הדיגיטל, יחד עם ההסתדרות הציונית, מנסה לקרב לבבות בקרב יהודי העולם. מצטרף אלינו אשר ביטון, מנכ"ל משרד הדיגיטל. שלום, ערב טוב. ערב טוב. כן, אז כאמור, בתקופה כזו של ריחוק חברתי, אנחנו פחות רואים את המשפחה כבר חודשים ארוכים. אתם הבאתם מיזם שינסה לקרב לא רק אותנו לעצמנו, אלא גם אותנו לשאר יהודי העולם. נכון. זה לא רק תקופה של ריחוק חברתי, זה גם תקופה שבה אנחנו מבינים שדיגיטל זה דבר מאוד מאוד הכרחי כדי לעבור את התקופה הזאת. ולכן המיזם שנולד אצל דודי אמסלם, אצל השר דודי אמסלם ואנשי משרדו, התפקיד שלו לתת סוג של מענה לשתי הסוגיות האלה. אחד, קצת לקרב אותנו, קצת להזכיר לנו את החברים שלנו בגולה, את היהודים, את הקהילה. תחשבו על זה שבתוך הריחוק החברתי הזה, אפילו הקהילות הקטנות שלנו קצת מנותקות אחת מהשנייה, נכון. בתוך הבית, שלא לדבר על התפוצות. אז מה זה ולכן, אומר? תסביר לנו בפועל מה זה אומר. ולכן המיזם שלנו בא ונועד לעשות סוג של קירוב לבבות, וגם סוג של הבאת מודעות לשימוש בדיגיטל ליהודי העולם. במסגרת המיזם אנחנו מתכוונים לאפשר לכל יהודי העולם באשר הם לשלוח את עצמם, תמונה, מדיקים נר חנוכה, עושים פעילות סביב הדלקת נר חנוכה משפחתית, כזאת או אחרת, לשלוח את התמונה יחד עם ברכה. התמונה הזאת תעלה ותוצג במשך 20 שניות בצורה בולטת וגדולה, כך שניתן יהיה לראות אותה, ואחר כך תצטרף לקולאז'. מה זה אומר תוצג אותו. במשך... הנה, כך זה יוצג במשך 20 שניות, מה בתמונה שעכשיו חפה. תוצג איפה? על מה אנחנו מדברים? איפה זה הולך? היא תוצג איפה שנצפה בזה, שנצפה במחשב וזה, ותשודר יותר, אנחנו תוקרן על בניין ההסתדרות הציונית העולמית. הפרויקט הזה מתבצע בשיתוף פעולה עם ההסתדרות הציונית העולמית, שהם אלה שמנהלים את הקשר מול התפוצות. זה יוקרן שם, אבל הכוונה היא שזה יוקרן לא רק שם,
אלא גם על בניינים של פדרציות וקהילות יהודיות ברחבי העולם, ובאופן הזה נרגיש כולנו מחוברים. אני מאמין שכל אחד שיעלה תמונה ירצה לראות את עצמו, גם באותם 20 שניות שהיא תהיה גדולה, וגם לחפש את עצמו בקולאז', נכון. וגם להסתכל בתמונות של אחרים מתוך סקרנות, לראות משפחות מארצות הברית, קנדה, גואטמלה, לא משנה מאיפה, כן. כולנו ובעצם יחד. יש איזשהו אתר יהודי שאליו אתם מעלים את כל התמונות, שאפשר להיכנס ולחפש, מי שרוצה להיכנס לאתר, להעלות תמונות, איך הוא עושה את זה? נכון, אנחנו... לפרויקט קוראים כולנו אור איתן, אפשר יהיה לחפש בגוגל כולנו אור איתן, או משרד הדיגיטל, להיכנס, לראות את הקישור, אפשר יהיה להעלות את, את התמונה, ולחכות שהיא תעלה, טיפה, לא הרבה, כי אנחנו מתכוונים לעשות איזשהו סינון לתמונות, כדי שלא תעלנה תמונות לא ראויות על ידי מי שירצה אולי קצת לחבל בכיף הזה. אז אנחנו נבדוק את התמונות, נראה שהן ראויות, והתמונה תעלה, תוצג גדול, על בניין ההסתדרות הציונית העולמית. מקסים. ובניינים נוספים בעולם, בו זמנית, ואחר כך תיכנס ותהיה חלק מהקולאז'. את הדבר הזה אנחנו מייצרים אין-האוס בתוך משרד הדיגיטל הלאומי. מקסים. ספר לנו באמת קצת על משרד הדיגיטל. אני מניחה שלא מעט אנשים שואלים אותם, שואלים את עצמם בבית, מה זה משרד הדיגיטל, משרד חדש, עכשיו עם הרכבת הממשלה החדשה הזו, לא מעט משרדים חדשים שצצו. ספר לנו קצת על המשרד. אכן, משרד הדיגיטל באמת, תפקידו בסופו של דבר הוא חיים נוחים ואיכותיים במרחב הדיגיטלי. במילים אחרות, להפוך את החיים של כולנו בכל מקום שאנחנו בו נמצאים וכל מה שאנחנו עושים, להרבה יותר נגישים, פשוטים, נוחים. לא לשלוח פקסים לכל מיני מקומות. בעולם של אפילו הרבה יותר מורכב מזה. צריך לזכור שהיום אזרחים כדי לקבל שירות צריכים לעבור 10 משרדים. אי אפשר ללכת משרד משרד ולמלא תפסים וזה שרוצה פקס, אלא לעשות תהליכים הרבה יותר פשוטים, שלא יצטרכו מלכתחילה. לגשת לעשרה משרדים, ואם הם כבר ניגשו, אז שהכל יחכה להם באתר אחד, אתר אישי אחד, שכבר נמצא באוויר ואפשר להתרשם. ואני מזמין את כולם להיכנס גם לאזור האישי הממשלתי, שבו כבר חלק מהשירותים האינטגרטיביים עלו, אבל לא לשכוח להיכנס ולחפש את פרויקט כולנו אור איתן. ולשלוח תמונות. לשלוח תמונות, את ההשקה אנחנו נעשה במעמד משותף של השר דודי אמסלם, יחד עם יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית, יעקב חגואל, בן ראשון של חנוכה, יום חמישי. ובוא באמת נקווה שאנחנו לא, בחנוכה הזה, לא נמצא את עצמנו בסגר. אשר ביטון, מנכ"ל משרד הדיגיטל, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור או לתת לכם הצצה לחיי העצמאים בתקופת הקורונה. המסעדות נאלצו לסגור ולאפשר רק טייק אווי. מי שהצליח לשמור על העסק פתוח הוא שימון שיין, שמתחזק פודטראק, מסעית מזון. שימון, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז פודטראקס זה משהו שאנחנו רגילים לראות בעיקר בארצות הברית. אתה עלית משם? משם הגיע הרעיון? כן, עלינו מלוס אנג'לס, שם יש הרבה פוד טראקס, שם על כל כביש, יש 20-30, וכן, מתי שהגענו לארץ, רצינו לעשות משהו שעדיין לא כאן, אז לפני 4 שנים כמעט לא היה פוד טראקס כאן בארץ, אז ככה התחלנו, כן. אז התחלנו עם אחד, הראשון התחלנו שנה אחר שעשינו עלייה, ותוך שנה וחצי היה לנו כבר 3 סניפים. כן, אתה באמת עלית לכאן בטיסה של נפש בנפש, וידעת שזה מה שאתה מתכנן לעשות, או שהתגלגלת לזה איכשהו? סליחה, עוד פעם, לא שמעתי. אני אומרת, אני שואלת, האם ידעת שזה מה שאתה רוצה לעשות כאן, או שאיכשהו מצאת את התחום הזה שמשך אותך? לא, אני אוהב את התחום של האוכל. פיגשתי אשתי בבית ספר בישול לפני 15 שנים, שם פיגשנו, וכן, אבל כל החיים זה היה יותר לכיף, לא לעסק. אבל מתי שהגענו לארץ לא היה לי שפה, עכשיו ברוך השם יש לי טיפה שפה, אבל לא היה שפה, אבל בתחום האוכל אפשר גם בלי שפה, לא צריכים שפה לתת אוכל לבן אדם. כן, אז חשבנו אולי אפשר לעשות פוד טראק, רצינו לעשות אולי מסעדה, אבל לא היה מקום כאן באזור לסגור מקום לפתוח מסעדה, אז התחלנו, כן, עם פוד טראק. ועכשיו בתקופה הזו של הקורונה, אתה מרגיש שיש לך יותר עבודה כי רוב המסעדות סגורות? הרבה יותר. הקיץ שעבר עשינו
לפחות 40-50% יותר משנה רגילה, וגם עכשיו, גם בחורף, כי אנחנו בחוץ, הכל בחוץ, אז זה גם אנשים אוהבים לשבת יותר בחוץ, הם מפחידים להיכנס למקום עכשיו. כן. אז כל הזמן יש, כן, ברוך השם, יש תנועה כמעט כל הזמן, יש הרבה שמדברים עלינו, על השירות, על האוכל, וברוך השם, כן, זה רק מגדל. בטוח יש תקופות מתי שיש סגר, שאין שום דבר, אנחנו לא עובדים. כן. אתה חייב, שימון, לספר לנו קצת, שנתגרה גם אנחנו כאן באולפן, מה אתה מגיש שם, מה אתה מכין, מה אתה מוכר? מה שיש לנו, אז התחלנו, הדבר הראשון שהתחלנו זה היה סושי, ולאט לאט הספנו יותר דברים לתפריט. יש לנו פיש אנד צ'יפס מאוד טעים, יש טוסטים על לחם מחמצת שמכינים כאן בגולן, יש מאפייה באזור שמכין בשבילנו לחם מיוחד, ויש לנו גם פלאפל מאוד טעים. אז התפריט בנינו לפי הביקוש, כן. זה מה שיש לנו, זה הבסיס. מדהים. ויש כמה דברים בצד, יש אייסים, יש צ'יפס. מדהים, יש, מדהים. אז מי שרוצה, אז באמת מי שרוצה למצוא את הפוטראקס שלכם, איפה אתם ממוקמים? כי אנחנו כבר התגרנו כאן. אז אנחנו יושבים, יש לנו פוטראק אחד שיושב כל הזמן במרכז חיספין, ויש עוד אחד שמסובב, זה הולך לפי הביקוש. אז עכשיו קיבלנו בקשה לפני חודשיים מבית ספר באזור שהם לא רוצים שהתלמידים יוצאו מהמקום של הבית ספר, יש שם כמה מאות תלמידים, אז הם ביקשו שאנחנו שם את הפוטראק השני שם, וברוך השם אנחנו עובדים, השני עובד שם, אסור להיכנס אנשים לא מהבית ספר, והיה לנו עוד אחד, מסעדה בכניסה לנחל אל על, אבל היה קורונה כל שנה שם, אז בסוף סגרנו המקום שם. אז זה מה שיש לנו בינתיים, ברוך השם. מדהים, ברוך השם, וישר כוח על היוזמה המקסימה הזו. שמעון שיין, תודה רבה לך, תודה והמון בהצלחה. אמן, בכיף, תודה. כן, כל כך מחמם את הלב לראות את היוזמות המרגשות האלה שמצליחות לפעול גם בתקופת הקורונה. הערב בעשר וחצי, עדן הראל עם אורח מיוחד. ערב טוב עדן, מה אצלך הערב? היי ליטל, הערב גיל ססובר, הכוכב שלא מעט גדלו עליו, יספר לנו למה הוא החליט ככה לעשות הפסקה מהכל, למה הוא חזר, מה קרה איתו בכל התקופה הזאת, וגם כמובן על האהבה הגדולה לבמות. בואו נראה קטע קצר מתוך הרעיון והתוכנית המלאה תשודר הערב, בואו נצפה. פניתי לעולם העסקי, היו כמה אפשרויות כאלה, במקביל פתחתי חברת הפקה שעשתה כל מיני דברים, וגם קצת התעסקתי באנרגיה ירוקה, ועוד נדלן, קצת דברים אחרים שעשיתי. אבל זה כאילו כל כך מדהים אותי, כי אתה כזה פרפורמר. כאילו, אולי יש בך עוד דברים, אני לא אומרת שלא, זה מקסים, אבל כאילו המהות שלך היא כל כולה במה, ואנשים, ולדבר, ולחבר, וזה כל כך אתה, אני בכלל לא יכול, אני כאילו בא לי לחזור איתך ולגיד לך, מה, איזה שטויות, אתה לבזבז את הזמן בכלל. זה לפעמים אתה צריך לעצור קצת בצד, בשביל להבין איפה טעית. להסתכל אולי אחורה ולהגיד, יכול להיות שצריך לשבת מסלול מחדש. אני באופן אישי באמת מאמין שהכל לטובה, כאילו, אני חושב שכל מה שעשיתי בכל מקום, תמיד אני מסתכל עליו כמשהו שהשאיר אותי, והוא נהיה חלק ממני, והייתי צריך את המרחק הזה, גם אולי בשביל להאריך וגם בשביל להתגעגע. קוצר רוח לרעיון הזה הלילה. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה מעונן חלקית, תחול ירידה בטמפרטורות ויתכן גשם מקומי. אחר הצהריים ירד גשם לפרקים מצפון הארץ ובמרכזה. במהלך הלילה גשם מתחזק והתפשט עד לצפון הנגב, מלווה בסופות רעמים וברד. קיים חשש להצפות בערי מישור החוף והשפלה. זהו, אנחנו סיימנו.